זה נראה כמו ספיד דייטינג, דייט קצר בין זרים שמתחלפים כל כמה דקות. חברים יקרים, נגמרו 20 דקות, אתם מוזמנים להחליף אדריכל. רק שהפעם קוראים לזה ספיד דיזיין. מצד אחד של השולחנות יושבים אדריכלים ומעצבים, בהם מוכרים ויקרים מאוד, שמעניקים את שירותיהם בדרך כלל לעשירי הארץ. מולם התחלפו אתמול, במרכז המיען שביפו, משפחות שהגיעו לקבל ייעוץ מקצועי לשדרוג הבית, בפעם הראשונה בחייהן ובחינם. מתלבטים לגבי חדר הילדים, ישיבו אותנו עם מישהו מצוין, ממש עזר לנו, סידר לנו, היה מאוד פרקטי ב-20 דקות האלה. אני ממש מרוצה. מבחינתי יצאתי מפה עם תכנון, עם מדף שאני אלך איתו ככה וככה יראה חדר הילדים. סגר לי את הפינה. יש פה את הקטע של לפענח אותם, להבין מה הם רוצים, מה קורה איתם, להבין את הדירה שלהם בכלל. פה הכל צריך לעשות נורא מהר, הפענוח מהר והפתרון מהר, זה 20 דקות. זה מעניין, זה מעניין המהירות. המהירות הזאת עושה לי טוב, וכן, הצלחנו, היה לי פה 4 מקרים שהצלחנו יופי, הם היו מבסוטים לזה, כן. אני חושב שהמטרה של הדבר הזה, של המפגש הזה, המפגש הקצר, סוג של פותח סתימות, פותח בעיות שנוצרות. לכל ייעוץ הוקדשו 20 דקות. 20 דקות של מפגש בין אנשים שלא נפגשים לעתים קרובות. יצרנו לעצמנו איזושהי תדמית מאוד גבוהה של אנשים מתורבתים מדי, מטוילים מדי, עשירים מדי, גובים הרבה כסף, לא נגישים, שמתעסקים באמת באלפיון, עשירון, מאיון וכל מיני דברים שהם לא כל כך מעניינים אותנו בעצם. הם בעצם הדברים שבנו אותנו במשרדים שלנו, אלה הלקוחות הטובים שלנו, אבל המקום שאנחנו חייבים להתחיל לתת הוא פה ולא שם, כי אין לנו למי לתת. אז אנחנו מייצרים לנו בעצם את התבנית שלנו כדי להתחיל להיות חלק מקהילה שאנחנו חיים בה. את רואה אפיק אחר, משהו אחר, וזה נותן לך ראייה אחרת. כמעט שינינו הכל, כל החלל, הסלון, מטבח, פינת אוכל, עכשיו שינינו הכל. הפכנו את זה. חשבנו על אופציה אחרת, שלוקחים את המטבח לפה על חשבון המסדרון. המשפחות הביאו איתן תוכניות, צילומים של הבית, רעיונות ושאלות. תראה אותי שאנשים הגיעו כן מוכנים, אנשים הגיעו עם צילומים, חלקם הגיעו עם תוכניות, הגיעו עם דפי השראה, עם כל מיני צילומים של דברים שהם אוהבים. הם הרבה ידעו מה הם רוצים, אבל לא היו בטוחים. הבת שלי קנתה דירה לפני כמה חודשים, היא רוצה לשפץ את הדירה. רצינו לראות איזה אופציות יכולים להציע לנו. קיבלתי כבר על המפגש הראשון, קיבלנו רעיונות מדהימים והמון חומר למחשבה. עכשיו אני נמצאת עם בסבב השלישי שלי. האתגרים פה הם הרבה יותר קשים, היא הכל הרבה יותר קטן. ואנחנו יודעים את זה, אבל אף פעם אנחנו לא ממש מתנסים בזה. ופתאום פתאום יש תקציבים, אנחנו שומעים מהאנשים על תקציבים אחרים לגמרי, זאת אומרת, דברים שבכלל לא... וגדלים שהם פשוט, נכון? פשוט דברים שחוץ מלהתמודד אצלנו בבתים עם הדברים האלה, אנחנו לא מתמודדים איתם. וזה מדהים. אתה חושב שמצאנו פתרונות? כן, באמת שמצאנו... מצאנו פתרונות נחמדים. כן, היו מאוד מרוצים. אני הייתי מאוד שמחה לעשות את זה הרבה. הקיץ האחרון הוכיח לכולנו שהעיסוק באחריות חברתית מעצים את כולם. המטרה של ה-Speed Design היא לאפשר לקהילה ותושבים שבצורה נורמלית ורגילה לא היו לוקחים את הרצונות האלה שלהם לשנות את החיים שלהם ואת החלל שהם נמצאים בו למעצב ואדריכל. מרגישים את המג'יק בחלל, מרגישים את המג'יק בעשייה הזאת, ואני מרגישה שהדבר הזה אחר כך מתפרס. אני בטוחה שעוד הרבה גופים יעשו את זה עכשיו, ואני משוכנעת שזה יקרה.